אחר צהריים טובים, תודה שאתם איתנו, אנחנו כאן, יש לנו שעה עמוסה, נדבר גם על העניינים הפוליטיים, בכל זאת הוקמה הממשלה 35 אתמול, נדבר גם על העניינים המשפטיים, חילופי תפקידים במשרד המשפטים, גם על מה קורה עם יהדות התפוצות, מה קורה עם, עם, עם נגיף הקורונה, האם יש פתרון במכון בנס ציונה וכו'. אנחנו, יהיה לנו באמת הרבה הרבה נושאים. אני רוצה לפתוח לפני הכל בכמה מילים על הקמת הממשלה הזו, הממשלה ה-35 וסיומו של הפלונטר הפוליטי, בעצם הארוך ביותר שידעה מדינת ישראל. אם יש משהו שאני לוקחת משלוש מערכות בחירות שנערכו כאן בשנה האחרונה, היא האמירה הברורה של השמאל הישראלי, בחלקו מתון אפילו, להקים ממשלה בתמיכת הרשימה המשותפת. יאיר לפיד, עופר שלח, אפילו משה יעלון, חתרו לממשלה כזו בכל הכוח. הם העדיפו ממשלה כזו על פני ישיבה עם ראש הממשלה נתניהו. למרות התבטאויות קודמות של חלק מחברי הרשימה המשותפת, למרות שישנם אירועי טרור שהם מסרבים לגנות, למרות תמיכתם מוצהרת במחבלים ומשפחותיהם, למרות שהם אינם מכירים במדינה היהודית, רוצים לשנות את חוק השבות, ומצהירים שהם מעוניינים להפוך את מדינת ישראל למדינת כלל אזרחיה, לא במקום המדינה הפלסטינית, לצד המדינה הפלסטינית, זה מה שהם רוצים להקים. כל אלה נמחקו רק בשל אידיאולוגיית רק לא ביבי. השמאל האידיאולוגי חצה את הגבול לפוסט-ציונות מסוכנת, פגע ברעיון הבסיסי של זכותנו על הארץ הזו, ומשם אין דרך חזרה לדיראון עולם. עורך דין יוסי פוקס, שלום. שלום, ערב טוב. מה נשמע? ברוך השם. חילופי תפקידים היום במשרד שר המשפטים, דברים שאומר אבי ניסנקורן, שר המשפטים החדש, יש לנו את זה? אני, ככה, הוא אומר, משרד המשפטים הוא חומת המגן של הדמוקרטיה הישראלית. בתקופה האחרונה גם החומה הזו נזקקת להגנה. אני ניצב כאן היום להתחייב בפניכם שמעתה אני החומה שלכם. אתם תקבלו את כל ההגנה הנדרשת כדי שתוכלו לבצע את שליחותכם הציבורית במקצועיות, בגאווה גדולה, ללא מורה. כן, בעצם ניסנקורן זה חומת מגן לדיפ סטייט, אחרי שבעיני עם ישראל כולו נחשף, נחשפה התנהלות קלוקלת שבאמת היא לא תאמן. של היועץ המשפטי לממשלה, של כל אלה שהיו מיועדים על ידו להיות פרקליטי המדינה, ושמרו על השלדים שלו בארון. ועכשיו לצערי, עם מינויו של ניסנקורן, חוששני שהנושא ייקבר קבורת חמור. טוב, בוא נמשיך בזה עוד רגע, כי יש גם התבטאויות של מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, ועוד נעסוק גם בעתירה שהגשתם. אני רוצה לעבור ללירן לוי, וואלה ניוז, שלום לירן. שלום יערה, ערב טוב, אני נמצא אתה? כאן במשרד לביטחון פנים בירושלים, אתם גם ככה יכולים גם לראות בשידור ישיר מכאן, טקס החילופים, חילופי השרים, הרכב שאתם רואים כאן זה הרכב של השר לביטחון פנים שנכנס, שמגיע לכאן עכשיו, השר לביטחון פנים גלעד ארדן, יוצא ביחד מלווה ברעייתו מהרכב, הוא נפרד היום מהמשרד לביטחון פנים אחרי 5 שנים ש... הוא קיין כשר, 5 שנים סוערות, 5 שנים עמוסות, הסיכומים בטח עוד נדבר בהמשך. כן. והוא למעשה, אתם יכולים, אם אתם, לא יודע אם אתם מצליחים לראות אותו ביציאה מהרכב, נמצא שם רעייתו נמצאת, ומנכ״ל המשרד לביטחון הפנים, משה צ'יקו אדרי, הוא יבצע חילופים היום עם השר לביטחון הפנים הנכנס, אמיר אוחנה, הטקס ממש עומד להתחיל עכשיו בדקות הקרובות, כפי שאתם יכולים לראות כאן, תזמורת של המשטרה שנמצאת כאן. טעם טוב, אין ספק כן, טעם טוב. לירן... הרבה מאוד התרגשות יש כאן, טקס סוף סוף משהו חגיגי שקורה כאן במשרד לביטחון הפנים, מקום שלא תמיד קוראים בו דברים חגיגיים. לירן, בוא נגיד ככה, הקדנציה של השר ארדן הייתה מוסת, בוא נגיד מוסת שתיקות. הוא שתק בנוגע לפרשת הסוהרות, הוא שתק בנושא ריטמן, רק אחר כך היה את החילוף הזה, הוא שתק בעוד הרבה עניינים, גם בכבאות, כל החיכוכים שם וכולי. למה הציפיות מ... כינינו אותו לא מעט. למה הציפיות מהשר אוחנה שנכנס היום לתפקיד ובאמת עשה שינויים בשנה האחרונה במשרד המשפטים? יש הרבה מאוד ציפיות מהשר אמיר אוחנה שהוציא לעצמו שם
של בולדוזר, של אדם שבא, נכנס למקום, מבצע רפורמות, מבצע שינוי, מבצע, מנסה לבצע לפחות מהפכות. אנחנו כבר מכירים את הדברים שהשר אמיר אוחנה, השר הנכנס, אומר בנושא של זכויות חשודים, ובנושא של חקירות, ובנושא של חשיבות המשטרה, וחשיבות אמון הציבור במשטרה. אז בהחלט יש לא מעט ציפיות מהשר. אנחנו תכף יכולים לראות, אני אראה לכם, הנה עכשיו נכנס השר גלעד ארדן, הוא יחד עם משה צ'יקו אדרי, מנכ"ל המשרד לביטחון פנים, הם מחכים לשר לביטחון פנים הנכנס, אמיר אוחנה, שצריך להצטרף אליהם ממש בעוד כמה רגעים, ואז גם יתחיל הטקס. אז אני אמשיך מהנקודה... לירן, רק שאלה לסיום, בכן ולא, יש איזה שהן אמירות בתוך המשטרה ככה שמתנגדות לשר אמיר אוחנה, או שבינתיים שקט בשטח? השיחות שאני עשיתי עם גורמים במשטרה, לא שמעתי התנגדות לשר אמיר אוחנה, לא שמעתי גם פחדים. אני יכול להגיד לך דבר כזה, בסופו של דבר משטרת ישראל גדולה, גוף גדול, גדולה יותר מכל שר לביטחון פנים שיגיע לקדנציה של 4 או 5 שנים, ולכן, אתה יודע, גם האימות עוד לא התחיל, השר למעשה רק ממש נכנס לתפקידו, אני מניח שאנחנו כן נראה בהמשך אימותים כאלה, אבל בינתיים, בואי נאמר, זה שונה לחלוטין מהכניסה של אוחנה למשרד המשפטים, בואי נראה איך הוא ייכנס לכאן. יפה. מחכה לו הרבה מאוד עבודה לשר. לחלוטין. וגם מינוי מפכ"ל, נכון? אנחנו עדיין ממולקום. בחירת מפכ"ל, בחירת נציב שירות בתי הסוהר, ובעיקר שיפור השירות של המשטרה לציבור, ולהדק עוד יותר את האמון הציבורי במשטרת ישראל. משטרת ישראל פועלת בכוח. לירן לוי, כתב המשטרה של וואן הניוז, המון המון תודה. תודה לכם. אז כמו שלירן אומר, כרגע אין כל מיני לחשושים נגד השר אוחנה מתוך המשטרה. שמענו את ה... הבכירים, את הלשעברים, איך שקורא להם עורך דין פישלר, הבכירים בסנדלים, שמדברים נגד, אבל מעבר לזה, שום דבר מעניין. שלום חבר הכנסת אופיר סופר. שלום. ימינה. מה נשמע? ברוך השם. אתה מברך את הממשלה החדשה? מברך, שמח שיש ממשלה סוף סוף, לא? בלעדיכם. בלעדינו, אז היא פחות טובה. תגיד, מה התפוצץ שם? בינינו, עזוב, עכשיו תיקים, לא תיקים, מה קרה שם? אני כאילו מרגיש שאני צריך לחזור על זה כל הזמן, התחושה היא באמת... תחדש לנו. אין מה לחדש, פשוט לא רצו אותנו. באמת, אין מה לחדש, פשוט. למה, אתם לא מספיק ימין? יכול להיות שאנחנו יותר מדי. זה לא זה. יכול להיות שאנחנו יותר מדי. יותר מדי ימין. כן, יכול להיות. אני באמת שובר על זה את הראש. עדיין מנסה לברר את התהליכים, מה בדיוק קרה, למה קרה. יש לי הצעה. כן. אתם לא יודעים לנהל משא ומתן. אחלה הצעה, יכול להיות שלא. תראה, במשך שנה אתם... לא היה מסע ומתן. לא היה מסע ומתן. שזה עוד בעיה. לא היה מסע ומתן, לא הצלחנו להגיע כדי לשבת. זה בכלל לא עניין כנראה את הליכוד לסגור איתנו. היה להם טוב שזה כך, ולפעמים בן אדם יודע מה הוא רוצה. והתחושה הייתה שפה הם רוצים שאנחנו נהיה בחוץ. תראה, במשך שנה אתם... לא נשמע הגיוני, נכון? קודם כל, אני מכבדת, להאמין. אני מכבדת את הדברים שלך, אתה לא יודע שאני מכבדת אותך ואת הדברים שאתה לא אומר. כזו, אבל... יש לי קצת קשיים. תמיד אני שואלת למה החרדים מקבלים וימינה לא מקבלים. ואז אומרים לי, החרדים מקבלים מה שהם רוצים, כי הם יודעים איך לקחת את זה מנתניה. מה זה יודעים לקחת את זה מנתניה? הם יודעים לנהל מסע ומתן, יש להם מנופי לחץ, יש להם אלקטורט שהם יודעים שעומד מאחריהם. וכנראה, בימינה, העניין הזה נחלש. אני חושב שזה קשור בהחלט לסדר יום הציבורי שאותם ינהלו החרדים, והסדר יום הציבורי שאנחנו ננהל. ויכול להיות שבמקרה הזה, נתניהו אומר, אוקיי, אני נותן לחרדים א', ב', ג', הם יסתדרו עם זה, הם יחיו עם זה, הם ידעו לחיות עם זה, וזה יהיה בסדר גמור. ראיתי גם כן שיהדות התורה, אני לא יודעת כמה פרסום נכון, אבל שלח לי גורם בחב"ד שיהדות התורה לא חתמה על הסכם הריבונות. זה מעניין. ואני בכלל אומר, כאילו, לא מדובר פה באמת על החלת ריבונות, מדובר פה על תוכנית המאה עם טראמפ, על מדינה פלסטינית וכאלה, מה הבעיה, תחתמו. זו שאלה. אתה יודע שהמדינה הפלסטינית לא על הפרק, ואתה יודע שתהיה התנגדות מהצד הפלסטיני, כמו תמיד. אני כל הזמן מתלבט אם לדבר על זה יותר או פחות, אני אומר, עדיף שלא תדבר על זה, אבל מצד שני, אני רואה את הדברים קורים לנגד עינינו. תגיד, אני חייבת לשאול אותך. לא, כי אני הקשבתי טוב לנתניהו, הקשבתי טוב לנאום שלו, ואני אומר לך, שהוא עשה לי כאב בטן. למה? והיה, לא, כי גם אתמול התראיין לערוץ 20, שאלתי אותו בדיוק על העניין הזה של החלת ריבונות והחלת הדין. הוא דיבר על החלת ריבונות, אם אני זוכר טוב, ביישוב. חבלי ארץ, בהם, שומרון, זה היה קצת, הירדן. זה היה קצת מאוד מאוד חלבי, וגם מאוד התרעיד אותי הסעיף הזה של
שמי שנכנס לממשלה חייב להיות מחויב לעמדת ארצות הברית, זאת אומרת, מה? הוא לא יכול להיות מחויב לעמדת כוח מעשה והגיד לעמו לתת להם נחלת גויים? תגיד, אני רוצה לשאול אותך שאלה, במשך שנה... בסוף זאת הארץ שלנו, אנחנו צריכים לדעת קודם כל שהיא שלנו, אני צריך להיות מחויב לעמדת ארצות הברית בהסכם קואליציוני. נכון. תראה, לזכותכם אני אומר שבמשך שנה וחצי באמת גיביתם את ראש הממשלה נתניהו, פרט למסע ומתן הקטן הזה עם גנץ, שאחר כך השר בנט קיבל את... כבר השר שעבר, צריך להגיד, קיבל את תפקיד שר הביטחון, ואחרי שנה וחצי שאתם תומכים בו, פתאום נתניהו שמאלן, נתניהו נותן כסף לחמאס, נאום בר אילן, למרות שאתה יודע, כבר נאמר במיליה דברים שלגמרי מוחקים את נאום בר אילן. מה קורה פה? יכול להיות שהריצה הזאת כל הזמן לתקשורת, ואפילו אני אגיד קצת התקרבנות, יכול להיות שהיא מזיקה לכם? ורגע, אני רוצה גם להראות פוסט שפרסמתם במפלגת ימינה, קיניתם את נתניהו, כשר נתנים אפשר להראות את הפוסט הזה גם, אבל באמת, בוא תתייחס לעניין הזה. את רוצה לראות את הפוסט? הנה, הפוסט, חנן אמיור מפרסם. אני מסרב להיות דובר ימינה, אבל בסדר. למה? לא יודע, את יודעת, כל אחד ו... חנן אמיור מפרסם על ככה, שלשום סמוטריץ' אמר בלפור, היום המפלגה כולה אומרת קיסר, תכף הם חוזרים שוב להם בחקיקה שתחסום את נתניהו בגלל שחיתות במרכאות. אז באמת אנחנו רואים פוסט של מפלגת ימינה, אגב, אני לא מצאתי אותו, אולי הוא נמחק, ולמטה באמת אינך קיסר שמעניק מכספו. למה? אז בינתיים... תסביר לי את האמירות הללו. אז בינתיים יש כאן פוסטים. אתה יודע, לפעמים... בינתיים יש כאן פוסטים של אחרים, ואת יודעת מה, וגם אם הסטודנט העלה את זה בטעות ומחק, אז זה גם בסדר. אוי, נו. לא, זה... אני שמעתי את... אבל דקה... שמעתי אתכם מדברים על נאום בר אילן, על כסף לחמאס. מותר, מותר, אני אמרה, מה אמרתי לך לפני שתי דקות? נו. שאני מעדיף לא לדבר יותר מדי על הנושא של המדינה הפלסטינית. באמת, אני לא רוצה לתת לזה מקום ונפח ולחזק את זה. אבל אז... להגיד לך שזה לא מטריד אותי? כן. להגיד לך, כשאני מסתכל עכשיו על ראש הממשלה נתניהו, שהוא כנראה, לא יודע, לא נראה לי שיש לו עוד שלוש קדנציות, בסדר? והוא כנראה, לא, באמת, נו, זה המצב. זאת אומרת, הוא אומר ש... הרי מה הוא אמר במסע ומתן? למה חשוב לו הריבונות? כי הוא רוצה לממש את משהו... הוא מבין שעכשיו זה הזמן, ואנחנו מבינים שעכשיו זה הזמן. ולפעמים אנשים חושבים שהם יכולים לעשות דברים שהם חייבים לסיים את העבודה לפני הקדוש ברוך הוא. וזה מה שאני חושש. עשה, היו כמה כאלה, אגב, בוגרי הליכוד, מנהיגים דגולים, חזקים מאוד, ואנחנו עד היום מסתובבים עם הצלקות שלהם מדממות. תגיד, תהיה החלת ריבונות לדעתך? הלוואי, אנחנו באמת... אתם כמובן תתמכו מבחוץ. אנחנו ודאי שנתמוך בזה יותר מזה. אני אגיד לך שכל דבר שאני ארגיש שיכול לקדם כרגע את התהליך, בקטנה, וגם אם זה ייתן קצת פוש חיובי לליכוד, וואלה, נזרום. נהיה ילדי הקפות, אבל את ארץ ישראל נבנה. זה לא קשור לילדי קפות בעניין הזה. אני חושבת שזה... הימין צריך להיות מאוחד בעניין הזה. יש עוד סיכוי שתיכנסו? כי אני מערכה שיש סיכוי שתיכנסו. אני לא רואה, אתה יודע, תעבדו עלינו חודש, אמרו לנו שיש מסע ומתן, חיכינו שתסתיים החקיקה היא, ולא קרה, עזבי אותך. טוב, בוא לסיום נתייחס למשהו, ככה בשבוע שעבר מתפרסם סרטון של חדש באוניברסיטת, באוניברסיטה העברית, ושם הם יוצאים נגד לובשי המדים. אני כמעט לא שומעת, אתה התבטאת בנושא הזה, אבל אני כמעט לא שומעת פוליטיקאים מדברים על הדבר הזה, צריך להגיד, ארגון, אם תרצו, תל-אבי, יוצאים נגד זה, מכתבים, עצומות וכו' וכו'. פוליטיקאים, שתיקה. צריך להגיד, ארגון אנטי-ציוני במדינת ישראל, שיוצא נגד לובשי המדים, גם משטרה וגם צבא, באוניברסיטה העברית בירושלים. אני אגיד לך, אני אבוא קצת מסביב, כי כן. אני נמצא כרגע באיזשהו תהליך של דיוני עומק, קצת על ימין המהותה. אני חושב שיש רגע, שיח... רגע, מה קורה דקה, פה? שיח, לא, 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 שיח, לא, אני הולך לפה. פה. אני... אתה אומר לי גם שאתה לא מסכים עם הפוסטים של המפלגה. נהי לרגע אחד. נו. לא. לא, אולי אתה מתפצל מימין, לא, אבל... לא, להפך בדיוק. נו. אני אומר, השיח הפוסט-מודרני הזה, שיח שכולם שווים היום, גם הערבים שלא משרתים, וגם הערבים שקוראים תיגר על מדינת ישראל, שווים לחיילים, או לחיילים בודדים, או לחיילים ש... שמסכנים את עצמם. זה שיח שאנחנו לאט לאט שוחקים אותו, עם כל מיני שותפים קואליציונים כאלה ואחרים. ולכן היה חשוב באמת, אני אומר, חשוב שתהיה מפלגה שתוכל להשמיע את הקול האמיתי הזה, גם אם הוא טיפה נוקב. הרי צריך לאזן את הקטסטרופה הזאת, את השיח האקדמי המטורף הזה, שאפשר להגיד הכל, שכבר אין פרות קדושות. ואחר כך אנחנו שואלים, למה המוטיבציה לגיוס לצהל היא כזאת נמוכה? למה אנשים... וזה מטריד. זה מטריד, אני אומר לך שהיום 3 שעות ישבנו על זה. מדהים, תקשיב, אני מצפה למאוד פוליטיקאים להתבטא בעניין הזה, אבל אתה נשאר בימינה. ימין השם.
תעזור לי, פוקס, מה קורה לא, אני סומך עליו, איש ארץ ישראל. אני סומכת עליו, אבל נראה לי שהוא לא נשאר במפלגה. בכל מקום שהוא יהיה, הוא יתרום לחיזוק ההתיישבות והערכים הציוניים, כך שבאמת החלק הפנימי במפלגה פחות חשוב כרגע. טוב, תשמע, אני חושבת שאנחנו... אני מתחילה לרחת... מה, שהליכוד פספס? לא, אני מתחילה לרחת הפרידה שלך מימינה, יש לי תחושה ככה ש... אל תדמייני, את יודעת. כן? היו כל מיני כאלה שדמיינו והתקשרו וכאלה, ואולי תבוא איתו. לא, הנה, אתה פה באולפן. ואולי תבוא עם ההוא, ואולי תעשה עם הזה, ואולי פה, אולי שם. טוב, אופיר סופר, חבר הכנסת ימינה, תודה. בוא נדבר על מנדלבליט, בוא נשלים את השיח על מנדלבליט. אנחנו יכולים לראות את האמירה של מנדלבליט היום, גם בטקס החילופים, תכף נראה את זה. מה קורה פה? כלומר, מנדלבליט יוצא נגד הממשלה, בטקס החילופים, אתה יודע, בסך הכל, בסופו של דבר, פקיד ציבור, אמנם בכיר, אבל פקיד. בואו ננסה באמת לחשוף כאן מה שבאמת קורה. כן. מנדלבליט נמצא בלחץ גדול מאוד, משום שאותם שלדים שהוא הסתיר עמוק בארון, יצאו החוצה בכתבות בפריים טיים בערוץ 13. דרכנו היא אחת, הוא אומר, דרך המשפט והצדק, גם כשהרוחות צוערות בחוץ, גם כאשר מנסים להסיט אותנו מדרכנו באמצעים כאלה ואחרים, גם כאשר מעלים טענות כזב ומנסים לפגוע בעבודתנו, אנו ממשיכים ונמשיך לצעוד בדרך זו. בוא נדבר רגע. מה זה הטענות? בוא, לא, זו צדקנות שנועדה לחסות על ערוותו. סליחה שאני אומר את זה בצורה בוטה, אבל אני רוצה לומר לך, אם מדברים על טענות כזב, כן. במשך חודשים ארוכים, כשכאן בערוץ 20 ובערוצים אחרים, עסקו בפרשת מנדלבליט, אני קורא לזה כי זה העיקר, כן, הרפז באמת לא עניין אף אחד. במשך חודשים ארוכים, התגובה הלקונית הקבועה מדוברות משרד המשפטים הייתה, מדובר בפרשה שנסגרה מזמן, בג"ץ קבע שאין, התיק נסגר מחוסר אשמה, הוא היה חשוף לכל החומר, כאילו, איך אומרים, אין כלום ולא היה כלום כביכול. מה קרה? באמצעות חשיפות דרמטיות שהיו כאן בחודשים האחרונים, מתברר שהוא פשוט שיקר. מנדלבליט שיקר. הקלטת המדוברת, בסוף השבוע הוא כבר מודה בריאיון לטוב הצימוקי ונחום ברנע. טוב שאמרת ריאיון. הוא מודה שהקלטת המדוברת, שבה כביכול ממש יש שיבוש מהלכי חקירה בינו לבין אשכנזי, לא הייתה יחד עם שאר הקלטות. זאת אומרת, לא הייתה בפני ועדת האיתור שמינתה אותו, לא הייתה בפני בגץ, ואגב, לדעתי, גם צו איסור הפרסום לא חל עליה. תן לי להגיד מילה על העניין הזה. טוב הצימוקי ונחום ברנע, היה להם טור סופר סופר חשוב בסוף השבוע בידיעות, ולא שמו לב אליו כמעט, אבל סופר חשוב. והיועמ"ש מנדלבליט לא התייחס עד היום לאותה קלטת. היחידים שהוא התייחס, זה בתגובה, התגובה הרשמית של היועץ המשפטי לממשלה, ולכאורה הוא מציע דיל. הוא אומר ככה, אם תהיה עתירה לבגץ, מצידי, אם תהיה עתירה לבגץ, שהשופטים יאזינו לקלטת, הם ורק הם. אבל תשימי לב... מה עם הציבור? רגע, אבל א', לפני שזה, אבל תשימי לב מה קרה, דילגנו על שלב. כן. הוא מודה שהקלטת נכון. לא הייתה בפני בגץ נכון, עד היום, בניגוד נכון. לכל טענותיו. רגע, עכשיו לשאלתך, בוודאי שהציבור כולו צריך לראות את זה. תראי, אם הייתי חושב שניקלע למצב שבו זה או ייסגר ואף אחד לא יראה את זה לעולם, או שהרכב מורחב של בגץ יראה את זה, אז זה הרע במיעוטו. אם כי אין צל של ספק שאור השמש צריך לחטא את הסיפור הזה אחת ולתמיד, אני מזכיר לכולם. מישהו שאל אותי היום, למה אתם נטפלים למנדלבליט ולא לאשכנזי? אני רוצה לומר על זה כן. משהו. אשכנזי הוא נבחר ציבור, וכבר בגץ אפילו הוא הבין, כשמישהו נבחר על ידי הציבור, מידת, והחוק מאפשר לו להיות חק ומאפשר לו להיות שר, מידת ההתערבות היא לא קיימת. היועץ המשפטי לממשלה הוא לא נבחר ציבור, הוא מונה לעמוד בראש מערכת התביעה. טוב, רגע, משפט אחד כן. נוסף. לא, אני רוצה לשמוע גם על העתירה. כן. רגע, ובעתירה דאז, שהייתה נגד מינויו ליועץ המשפטי לממשלה, מה אמר בית משפט? היות ולא היו בפניו, לא היה בפניו התמליל המפליל, הוא אמר שלא נמצא פגם או דופי ערכי נורמטיבי בהתנהלות של מנדלבליט. אבל אם התמליל הזה היה בפניו, הוא היה פוסל אותו מלהיות יועץ משפטי לממשלה. עורך דין פוקס, תספר לי על העתירה. אתם דיברתם על זה, פניתם לבית המשפט ואמרתם, יועץ משפטי לממשלה לא יכול להיות גם ממלא מקום פרקליט המדינה. תשמע, זה אחת השערוריות הכי גדולות במדינת ישראל. הוא גם נתן את זה. התקשורת מעלימה את זה, אף אחד לא מדבר על זה, אבל זה שערוריה זועקת לשמיים. אני אומר משהו בשתי מילים מה היה. כן. בפועל, אחרי שבאמצעות בגץ וצו הביניים של השופט מזוז, סוכל המשך
כהונתו של עורך דין דן אלדד, כמלא מקום פרקליט המדינה, מה עשה היועץ מנדלבליט, שהוא מבין שכבר השלדים יוצאים מהארון? כן. הוא התיישב בכיסא, אמר, אני פרקליט המדינה בפועל, זה דבר לא יאומן. עתרנו נגד זה לבגץ, ואז תוך כדי תנועה נחשפה אותה כתבה, בעניין הזה של התמליל המפליל שלא היה עם יתר החומר, ואז ביקשנו לתקן אותה, והוא יידרש להשעות את עצמו מהתפקיד בכלל. כן. רגע, על שני הדברים האלו, בגץ הורה לו להשיב עד היום. מה קרה? אני מחכה כל היום כן. במשרד? אנחנו ככה, אנחנו רוצים למה? לשמוע. למה? זה פעם ראשונה שהוא נדרש להגיב לכל התיאור העובדתי של הפרשה וההתנהלות שלו. כן. פתאום הוא ביקש עוד 48 שעות. מה יקרה עוד 48 שעות? אני יכול להגיד לך מה אני מעריך שיקרה. נו. השר ניסנקורן ינצל את היומיים האלה, ויחד עם מנדלבליט ימנו את אחד מאנשי הדיפ סטייט הכי עמוקים ונאמנים לתפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה. לממלא מקום, כי פרקליט נכון, הם לא יכולים. לממלא מקום. ואז מנדלבליט יגיד, אני זז מהתפקיד, יודיע לבגץ, אפשר למחוק את העתירה, אני לא צריך להגיב לכל הטענות. ואנחנו יודעים שהכי רצה מנדלבליט זה את למברגר, מומי למברגר. הוא זה שסגר לו את התיק בלי סגירה של עילה, בלי עילה. באופן חסר תקדים מקום המדינה. כן, אבל היה מעורבות של שוקי למברגר, אחי וכולי. זה שני אחים. נכון. אחד עזר לסגור את התיק של אשכנזי לכאורה, והשני עזר לסגור את התיק של מנדלבליט בלי לסווג תהילה. מומי למברגר היה בצחיים שאני אסב וכולי. אז מומי למברגר זה המועמד היחיד, ויש גם אולי שני ליטמן שהיא בחירה ויצא נגד המינוי של... אולי נורית ליטמן, אולי נתבלבל. אוקיי, ליטמן. בכל אופן, הם גם יצאו נגד המינוי וכולי. מעניין מה יקרה עם העתירה הזאת באמת. זה באמת... אני אומר אותה, אני חושש שברגע שאכן המינוי הזה יצא לפועל, הוא יבקש למחוק אותה, כי הדבר האחרון שהיועץ המשפטי רוצה לעשות, זה להגיב לכל העובדות האלה שהתגלו בשבועות האחרונים. עורך הדין יוסי פוקס, תודה, עבודה סופר סופר חשובה, אנחנו נחכה להתעדכן. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, תחזרו לנו מיד אחרי, יהיה פה מעניין מאוד, מיד נשוב. תודה שחזרתם אלינו. הקורונה בישראל, נגיד שלום לרן רזני, כתב הבריאות של ישראל היום. רן, שלום. טוב, יאללה. אהלן, בוא נשמע קודם ביחד דברים שאומר השר, לשעבר שר הבריאות ליצמן, ממש כאן, בכאן רשת ב', הוא אומר את הדברים הבאים. יש לנו? אני חשבתי ככה. שהיה בעלת יתר, ושברגע שהמנכ״ל שלי אמר שהוא חושש ב-10,000 מתים, אני צעקתי בתוך ישיבת ממשלה, בנוכחותו, בכל השרים, שאני חולק על זה. שזה לא יהיה, וזה זה לא מתחיל ולא סיפור, זה סתם מוגזם. אבל לא משנה, ראש ממשלה קיבל את ההגזמה הזאת, והוא נהנה לפחדים של המנכ״ל. כן, ניתן את הקרדיט ליעקב אייכלר, המראיין, אומר לו את הדברים האלה. אני מנסה להבין, רן, מה זה הדבר הזה? הוא כרגע אומר, היינו מבועלים מדי, נכנעתי לבר סימנטוב, מנכ״ל משרד הבריאות. איזו התבטאות מוזרה, אתה יודע, זה מעורר את כל השדים שהיום אומרים, גם אפילו אני שומעת בתקשורת שיש מחלוקת אם הייתה בכלל קורונה, והבעלה המוגזמת, ולמה עשינו את כל הסגר הזה. אוקיי, אז קודם כל, אני אפילו לא יודע, יערה, מאיפה להתחיל, אז אולי אני אתחיל מזה שאין מחלוקת שהייתה קורונה בישראל, אין מחלוקת שיש קורונה בעולם. בעולם כבר עשרות והרבה יותר מעשרות מיליוני בני אדם נפגעו מהקורונה. כל כך הזוי שאנחנו צריכים להעביר את זה, רן, אתה יודע? אני לא חשבתי שאי פעם נצטרך להגיע לשיח הזה. אבל השיח הזה... קיים, הוא קיים גם, הוא בשוליים של רופאים ומדענים בישראל, אבל בתקשורת הוא נוכח וצריך אולי כל פעם להגיד אותו מחדש, וקריטי להגיד אותו מחדש. ולכן, ואני רוצה להתחבר להערה הזאת שלך המוצדקת, שהדברים של שר הבריאות היוצא ליצמן, הטקס נערך ממש לפני כמה דקות, הדקות טקס החילופין בין שר הבריאות היוצא ליצמן לשר הבריאות הנכנס אדלשטיין. אני חושב לכן שהדברים של ליצמן הם שערורייתיים, הם מסוכנים מבחינה ציבורית, הם גם לא עוגנים
והם גם לא אמינים, והם גם אוויליים, מפני שליצמן זה הישג אדיר של משרד הבריאות בניהולו, בראשותו, שהצליח בישראל יחסית עד עכשיו, ובהשוואה עולמית לחלק מהמדינות המפותחות ביותר בעולם, למקד את הקורונה, יחסית מספר הנפטרים כאן הוא קטן, הכל יחסי אני אומר, וגם הנדבקים, אנחנו, וכולי. אגב, את אומרת ברור, אז אולי גם זה לא מובן מאליו. ובכל זה, במקום, ממש, סליחה על הביטוי, להתעדר יערה בהישגים האלה, הוא בועט בדלי ואומר, זה היה חזק מדי, משה בר סימנטוב שלט בעניינים ונתניהו הקשיב לבר סימנטוב ולא לי, לא לי ליצמן, ולכן זה גם לא הוגן, זה גם לא הוגן, גם לא אמין, וגם ממש מסוכן לציבור, וזה מסוכן לבריאות הציבור, לשלום הציבור, לשלומנו יערה, לגל הבא, בגלל שהיא עוד איתנו, והיא איתנו עכשיו לא בגל, אלא בהתפרציות קטנות, כולל בשכונות מסוימות, בתי ספר מסוימים וכו'. וגם כן, הוא להיות גל נוסף. וצריך להגיד את זה, כי אנחנו כולנו קצת שחררנו, וטיפה פחות מסכות ופחות כפפות, והקורונה עדיין כאן, צריך לומר את זה, והדברים של ליצמן, של השר ליצמן, עכשיו שר השיכון כבר נכנס, הם באמת, אתה יודע, מעבר להכל, הוא מטיל את האחריות על פקיד בכיר ככל שיהיה, והוא עשה באמת, אותו פקיד בכיר עשה עבודה נפלאה. אבל בסופו של דבר, הציפייה שלנו זה ששר ינהל את העניינים, וכרגע הוא מאשים, מאשים במרכאות, במה? בהצלחה? בדיוק. וזה אפילו עוד יותר חמור, מפני שאין, חייבים, אני חייב להתייחס לעוד נקודה שקשורה לליצמן, ולא עם חלילה האשמות קולקטיביות לחרדים, אבל האוכלוסייה, כן, של ליצמן, היא הפגיעה ביותר בקרב, בעולם, בישראל, בניו יורק, בלונדון, באנטוורפן, בבלגיה, היא פגיעה מאוד. אלפי חרדים נפטרו מהקורונה, בישראל, בניו יורק, בלונדון ועוד. אז זאת ועוד. מה יש להגיד? זה לאדם כזה, זה מביא שזה סיכום, לא סיכום, שזה סוף הקריירה שלו כשר בריאות. זה ממש מביש, ותחשבי, יערה, כמה זה מוזר, כי זה על רקע הצלחה. הוא יכל להתהדר בדין בהצלחה הזאת. וצריך להגיד שנתתי לו הרבה זכויות במהלך המשבר, תקפו אותו המון, ותמיד נתתי לו את הזכויות, אבל בהתבטאות הזאת אני באמת לא מצליחה להבין את ההיגיון. רן רזניק, הפרשן הבכיר לענייני בריאות. כן, כן. תודה, ישראל היום, תודה רן רזניק. ועוד נציג בכיר בישראל היום, עקיבא ביגמן איתנו על הקו, שלום עקיבא. שלום יערה. מה קורה במכון הביולוגי? ספר לנו, מדברים שם על פריצות דרך, אחר כך זה נראה כאיזה שהם תרגילי יח"צ. תראי, מה שבטוח המכון הביולוגי, הם למדו איך צריך לעבוד בישראל. כן. הם מוציאים הודעות לעיתונות, הם מפנקים את השר הממונה כל פעם, בביקורים ממלכתיים של הנשיא ושר הביטחון. הם יודעים איך לעבוד כדי לקצור הישגים בתוך השדה הפוליטי בישראל. האם הם מצליחים לקצור הישגים גם בשדה המדעי? את זה האמת שאנחנו לא כל כך יודעים, כי מעבר לכל מיני הודעות לעיתונות, אנחנו לא מקבלים עם שום דבר שאפשר למדוד אותו. ותשימי לב לדבר הכי משונה. בדרך כלל מדענים, כשיש להם הישג מדעי, הם מפרסמים מחקר או מאמר, או שהם מציגים איזשהו מוצר או ניסוי מוצלח. במכון הביולוגי בינתיים לא קיבלנו את התוצרת המדעית שמכון מחקר מדעי אמור להפיק. קיבלנו כל מיני הודעות שכל פעם מתחילות במילים פריצת דרך, עם כל מיני מילים שרוב הציבור לא מבין. אבל התקדמות, הוכחה נגיד, הוכחה בלתי ניתנת לאירור על איזושהי התקדמות מדעית, אנחנו עדיין לא רואים. ועכשיו הם משגרים איזושהי תגובה קצת מוזרה על הביקורת נגדם? כן, עכשיו מה שקורה זה שאני פרסמתי תחקיר לפני, די בתחילת הקורונה פרסמתי תחקיר, מבוסס על כל מיני אנשים ששוחחתי איתם, חלקם מתוך המערכת, חלקם בחוץ, על כך שלמעשה המכון אין לו את היכולת, הם התרברבו בתחילת הדרך שהם יכולים אולי לספק חיסון תוך כמה חודשים, היה ברור שזה דבר שהמכון הזה הוא לא מסוגל לעשות, ובטח לא, ואף אחד לא מסוגל בכמה חודשים.
והמכון הביולוגי שלנו לא יהיה מסוגל גם לא בהרבה חודשים. ופרסמתי על זה תחקיר, אחר כך היו גם עוד תחקירים ביקורתיים וכתבות ביקורתיות בעוד מקומות. ואתמול אני חשפתי איזשהו מייל שמנהל המכון, פרופסור שמואל שפירה, הוא שלח ל... זה כאילו יוצאי המכון, לא יודע איך לקרוא לזה, פנסיונרים של המכון, כמו בוגרי הפרקליטות, כן, המשטרה, הפרקליטות. בדיוק, אז זה כזה... הבכירים בסנדלים. פנסיונרים, היה שם כמה עשרות מכותבים, והוא אומר, בכל המערכות, כשתוקפים את המערכת, אז יוצאי המערכת מגינים על המערכת, כמו כל מיני שוטרים בדימוס וזה, ובמכון לא מגינים עליי, כאילו, הוא רוצה איזושהי הגנה, והוא מתלונן על הביקורת הגדול. שייני צאנסטייל. כן, ממש, שאני, אני אמרתי לך, בפוליטיקה הוא טוב. תגיד, אבל אני רוצה להקשות עליך קצת, כן. ובאמת, אני פרסמתי היום בטוויטר, פשוט ראיתי איך באופן עקבי, כל פעם שיש כתבה ביקורתית, הם מוצאים איזושהי הודעה לעיתונות על התקדמות, פריצת דרך וכו' וכו', ורוכבים על הרצון הזה של ישראלים להרגיש איזושהי גאווה מקומית, שלנו יש חיסון או נוגדן. או משהו, עקיבא, אני רוצה להקשות עליך קצת, כי אני קראתי דברים שכתבה קרוליין גליק אצלכם בעיתון, שאני מאוד מעריכה, והיא נתנה איזושהי פרשנות שהביקור של מייק פומפאו קשור לאותה פריצת דרך בעניין חיסון לקורונה, שקשור גם למכון הביולוגי כמובן וכולי. אז מה, זה באמת יש שם משהו, זה ספינים, זה תרגילי יח"צ, מה קורה שם? או שבאמת ישנן פריצות דרך? אני לא יודע על איזה מקורות קרוליין מסתמכת, אני לא שוחחתי איתה על זה באמת, אבל מקורות שלי שמבינים היטב מה קורה במכון, אומרים לי שאין איזה פריצת דרך דרמטית. אז חיסון קורונה לא... חיסון לא יצא משם, לא. חיסון לא יצא, חיסון אנחנו נקנה בעולם הרבה לפני ש... בנס ציונה יצליחו להפיק. נוגדנים שמדברים על זה, הם מערבבים, הם לא מערבבים, אבל הציבור מתבלבל בין נוגדנים לחיסון. נוגדנים זה מעין תרופה, אולי טיפול מונע לאנשים שאו חולים בקורונה או שעלולים להידבק בה, שנותנים להם את הנוגדנים לתוך הגוף כדי למנוע את ההתפשטות של המחלה. אז נוגדנים הם מפתחים, אבל גם זה, אין בארץ תשתיות לעשות עם זה יותר מדי. ויש תחרות ענקית בעולם, צריך להבין, מרגע שפרצה המחלה דצמבר או לפני זה עוד, כל ענקיות הפרמה בעולם משקיעות משאבים פסיכיים בניסיון לפתח לזה תרופות. המכון בנס ציונה זה לא משהו, צריך גם להיות ריאליסטים, זה לא משהו רע, אני לא בא לזלזל או זה. המכון שלנו הוא יחסית קטן. יש בעולם אבל המוח היהודי, עקיבא, המוח היהודי הזה. אני לא רוצה להראות, אני חושב שיש יותר מוח יהודי בחברות האלה ברחבי העולם מה שיש לנו בנס ציונה. זה פשוט חברות ענק, עם משאבים פסיכיים, של ממשלות ענקיות, ממשלת ארצות הברית הכניסה יד לכיס, יחד ממשלת סין גם הכניסה, ונותרו כל מיני שיתופי פעולה של חברות באמת ענקיות. טוב, עקיבא, אנחנו חייבים לסיים. ואני מקווה מאוד שהמכון יצליח לתרום את שלו במאמץ, אבל הדבר הראשון זה להכווין את המאמצים לאיפה שיש לנו יתרון יחסי, ובשוק החיסונים והנוגדנים כנראה שלא. אנחנו יכולים להגיד בעזרת השם פה, מותר לנו. בעזרת, אני מוכן גם. עקיבא ביגמן, ישראל היום, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. אביחי חג'בי, עורך דין אביחי חג'בי, מומחה לדין פלילי, שלום. שלום וברכה. אנחנו איתך בעניין דומה. כן. אמירם בן אוליאל, היום הורשע בעצם במחוזי, נכון? כן. שמעתי גם שמתכוונים לעתור לעליון. אבל אתה לא מייצג אותו, הצגת בעבר מעורבים אחרים בפרשה? כן. אני, בוא תספר לנו מה הקשיים בעצם בהחלטה של בית המשפט. ראשית, ההרשעה היום של בית המשפט המחוזי לא הפתיעה אותי. מאחר שבית המשפט המחוזי לפני קצת יותר משנה, הם קיבל את ההודעות של בן הוליאל, את ההודעות שלו במשטרה, כקבילות. וברגע שמקבלים, בית משפט מקבל כהודעה קבילה, הודעה שלך באלף במשטרה, משמעות שאי אפשר, בוא נגיד ככה, התיק נחסם. ובית המשפט קבע בעניינו של בן אוליאל, קבע באופן ברור שלא משתמע לשתי פנים שהיו עינויים מצד השבק, והשבק בהתנהלות שלו גרם לפגיעה גם בגוף וגם בנפש. כלומר, לא, זה נלקחה תחת... תחת עינויים לחלוטין, בית המשפט קובע את זה באופן ברור, אלא שבית המשפט בא ואומר, תראה, בשבק אנחנו פסלים את ההודעות שלו, אבל 5 דקות אחרי שהוא יצא משירות הביטחון הכללי, מחדר העינויים, כן. או מסד העינויים, הוא נחקר בידי שוטר, ושם הוא הודע. בית המשפט המחוזי לא לקח בחשבון את העובדה שחוקרי השב"כ אמרו לבן אוליאל, אם אתה לא תודה בפני שוטר,
אנחנו מחזירים אותך לסד העינויים. אז זה א' בשאלת העינויים. עכשיו בשאלת הקשיים. בוא נדבר על השחזור, כי גם היה שחזור. אני אסביר את השחזור ואת הקשיים בשחזור, ואני חושב שהשחזור הזה יש בו קושי משמעותי. א' בשחזור. רגע, אני אשיג עוד שאלה. גם היה עובדות שמוכמנות, כלומר, פרטים מוכמנים, שרק הוא יכל לדעת. זה, על כך אנחנו חולקים. אוקיי. על כך אנחנו חולקים ואני אסביר. א', אני אינני יודע מדוע לשחזור צריך להצטרף איש הבק. שחזור נעשה על ידי אנשי משטרה. נכון. מדוע הצטרף איש הבק? זו שאלה שאיך אני אומר, או למחוזיים או לעליונים הפתרוניים. כן. זה אחד. שתיים, השחזור של בן הוליאל הוא שחזור שמתאר משהו עובדתי. אלא מאי, יש עד בתיק, עד אובייקטיבי, עד שלא קשור לבן הוליאל ולא קשור לדוואבשה, שאומר שהוא ראה שניים שמבצעים את העבירה הזו. בית המשפט היום בלוליינות משפטית אומר, תראה, אני לא מחליט אם היו אחד או שניים. הוא מסתמך, בן אוליאל אמר שהוא היה לבד בשחזור שלו. אני לא מחליט, יכול להיות שהיו אחד, יכול להיות שתיים. השאלה האם בית המשפט צריך להחליט במערכת עובדתית או לא. דבר נוסף, מתראיין לפני כמה חודשים בערוץ המתחרה, ראש צוות החקירה, רפ"ק ארז עמויאל, שאומר באופן ברור, אני מאמין לעדות של העד שאמר שראה שניים, שהיא סותרת באופן משמעותי את העדות של בן אוליאל, את השחזור של בן אוליאל. ודבר אחרון ומשמעותי ביותר, הרבה לא יודעים שלבן אוליאל היה קטין נוסף בכתב האישום, שהקטין הזה הגיע להסדר טיעון עם הפרקליטות. וכשאתה מגיע להסדר טיעון עם הפרקליטות, צריך להגיש כתב אישום מתוקן. ובכתב אישום מתוקן, אתה צריך לתאר את העובדות שקושרות את הקטין לאותו מעשה בדומה. אלא שהפרקליט, אותו כתב אישום מתוקן, שחתום על ידי פרקליטת מחוז מרכז, מתאר עובדות שהפרקליטות מודה בהן, שלא מתאימות לעובדות שהפרקליטות רוצה להוכיח בעניין של בן אוליאל. משמע הפרקליטות מדברת פה בשתי קולות. הרי יש מערכת עובדתית אחת. כן. לא יכול להיות שהפרקליטות מצד אחת תגיד, הקטין ביצע עם אחר. כן. ולא תנקוט בבן אוליאל. היא אומרת עם אחר, לא עם בן אוליאל. וכשבן אוליאל מגיע, אומרים, במערכת העובדתית של בן אוליאל, זה בדיוק הפרטים שגם אחרי הרשעה, אני מקווה בעליון שדברים יתבררו, באמת שהצדק יצא לאור, אני לא אנקוט עמדה, שהצדק יצא לאור, אבל אלה בדיוק הדברים שאחר כך מעוררים את הקונספירציות ואת אי האמון הציבורי במערכת המשפט. ראינו אותו דבר, וסלח לי על ההשוואה, רצח תאי רדה, שגם שם אנחנו יודעים שהיו שניים בזירה, יודעים את זה בוודאות, מממצאים בזירה, כולם אומרים היו שניים, ועד היום אנחנו מכירים רוצח אחד. אני יכול לנסח לך בנוסחה אחת, באיזה תיקים יש קונספירציה? בתיקים שיש בהם קונספירציה, כן. אוקיי, או לשיטתנו קונספירציה, חוסר אמון, או קושי בראיות, כן. זה התיקים שהמערכת ירתה את החץ, ואז סימנה את המטרה. בעניין של זדורוב, עשרות פגיעות, בזכויות שלו. כן. בעניין של בן אוליאל, מוטיבציית יתר לפתור את התיק הזה, וכשיש מוטיבציית יתר, ואתה מה שנקרא שבוי בקונספציה מסוימת, שזה בן אוליאל, ואתה לא בודק מעבר, מכאן באות הקונספירציות, מכאן באים הקשיים הראייתיים המשמעותיים, כי בואי, יש זירת העבירה, בכל זירת העבירה לא הצליחו למצוא ולו 0.01 רווק ראייה כנגד בן אוליאל, זירת עבירה. כן. איזשהו שערה של בן אוליאל. ואנחנו מוסיפים את האירועים הנוספים שהתרחשו בכפר, ועוד כל מיני דברים מאוד מוזרים שקרו שם. את כל הנתונים שאנחנו מקבלים, שהיו שם שריפות שקשורות למשפחת דוואבשה, שלא קשורות בכלל בינם לבין עצמם בכפר, כל הריבים החמולתיים, לכל זה כשאנחנו מחברים את זה, אין מה לעשות, זה מקים קושי אינהרנטי. כשאתה מבסס הרשעה ברצח על סמך הודעה, מבלי שיש שום חיזוק להודעה הזו, אין שום חיזוק,
מי שקורא את פסק הדין של בית המשפט המחוזי, גם הראיות המוכמנות האלו יש עליהן מחלוקת אם הן באמת מוכמנות או לא מוכמנות. ואם באמת השוטרים העבירו אותם או לא העבירו אותם לבן אוליאל. כן. כי אני מניסיוני בתור עורך דין בתחום הפלילי, יודע שכששוטרים רוצים להעביר ראיות מוכמנות, אני לא אומר שזה המקרה, אבל אני אומר שהקושי האינהרנטי פה הוא קושי כזה שיש בהחלט אדנים לאירוע בבית משפט העליון. את התוצאה בבית משפט העליון אנחנו נדע בעתיד. הנבואה ניתנה לשוטים אחרי חורבן בית שני. אבל בוא נגיד ככה שהרצח הזה באמת משפחה מסכנה, ושהצדק יצא לאור, ואנחנו רוצים לדעת מי הרוצח, ואנחנו גם לא רוצים שיהיו קורבנות של מערכת המשפט, ושחפים מפשע, אין ספק, ואנחנו מגנים אלימות מכל שהיא, מכל סוג שהיא. עורך דין אביחי חשבי, מומחה לדין הפלילי, תודה רבה שהעברת לנו את הדברים. תודה, תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות, אחר כך אנחנו נדבר על איך התנהג העולם במקרה של החלת ריבונות. אנחנו מתפללים להחלת ריבונות, אז איך התנהג העולם בעניין הזה? מיד אחרי הפרסומות, תחזרו אלינו. שוב, תודה שחזרתם אלינו. מה חושבים באיחוד האירופי על החלת ריבונות ביהודה ושומרון ובבקעת הירדן? רמז, לא מתים על זה. אלדד בק איתנו, ישראל היום, שלום. ערב מצוין, יערה. מה נשמע? איך, מה קורה באירופה? תראי, באמת אין לאירופאים מה לעשות אחרי כל מה שקרה להם כאן עם, עם הקורונה, המשברים הכלכליים שמהמים מחצים ממדינות היבשת, ביניהן מדינות שמאוד מאוד מאוד דוחפות את האיחוד האירופי עכשיו לקבל החלטה על סנקציות מונעות נגד ישראל. זה פשוט מדהים. האירופאים ניצבים בפני הר של בעיות, והם בסופו של דבר תמיד מוצאים את הדרך להתעסק בדבר החשוב ביותר, ישראל. גם עכשיו בקורונה, אלדד, גם עכשיו... אין צרות. זה פשוט לא יומן. תראה, יש צרות, אבל יש כאן עניין של אובססיה. זה פשוט, אין לי דרך אחריות. לא, אולי זה נותן להם להרגיש נאורים. בין היתר, המעצמה לוקסמבורג, של 300 אלף תושבים, היא זאת שדוחפת את האיחוד האירופי כולו לנקוט מהלך מאוד מאוד משמעותי נגד ישראל כדי למנוע את האפשרות של הסיפוח. הם אלה שדוחפים בימים האחרונים לעמדות יותר נוקשות, ואת רואה מדינות גדולות כמו צרפת, איטליה, ספרד, גרמניה, שפשוט נותנות למדינות, סליחה, לא חשובות הללו, אם זה לוקסמבורג, אם זה אירלנד, וגם שוודיה אגב, שנצבה בפני בעיית קורונה מאוד מאוד רצינית, להמשיך בהתגייסות האנטי-ישראלית שלהם. זה פשוט לא יאומן מה שקורה כאן. עכשיו, חשוב לציין שלמרות הניסיון המאוד מאוד בוטה של הציר העוין לישראל באיחוד האירופי לנסות לקדם צעדים משמעותיים בימים האחרונים, הגיעו לאיזושהי פשרה שמחכים קודם כל לראות מה הממשלה הישראלית החדשה תעשה. בעניין הזה אנחנו שמענו גם את ההצהרה של ראש הממשלה נתניהו אתמול, אבל גם את הדברים של שר החוץ החדש גבי אשכנזי היום, שאמר בפירוש שצריך לקחת בחשבון הרבה מאוד גורמים, בכלל זה גם את היחסים עם ירדן. אני רוצה לתת לך רעיון, גם בעניין ירדן, אני רוצה לתת לך רעיון. כל הסיפור הזה זה בעצם תוכנית המאה שנחתמת בין ישראל לארצות הברית. האיחוד האירופי, לדעתי, ככה אני ככה מעריכה שברגע האמת לא יהיה לו שום מנופל לחץ, כי העסקה היא מול ארצות הברית. הם בעצם מתעסקים פה לא עם ישראל, אלא עם ארצות הברית. אני מדייקת או שאני ברחתי מהמציאות? תראה, הדבר המדהים ביותר, אני עדיין חושב שזה האובססיה האנטי-ישראלית שלהם. ברור, לא... בוודאי, אין פה ספק כן, בכלל. מה הכוח שלהם מול ארצות הברית? כן. המדהימה היא זה שאנחנו נמצאים היום במצב שהאירופים הפכו להיות בהרבה יותר קיצונים ממדינות ערב בהגנה שלהם על הפלסטינים. כן. שזה פשוט, עוד האירופים הפכו להיות המכשול העיקרי לשלום במזרח התיכון, לא הפלסטינים. כי בלי הסיוע של האירופים, ותראי, אם בסופו של דבר מדינות אירופיות מסוימות החליטו להטיל סנקציות על הכלכלה הישראלית, בדיוק בתקופה הזאת של היציאה ממשבר הקורונה, יהיו לכך השלכות. אנחנו לא יכולים להתעלם מהשותף הראשי שלנו ליחסי סחר. אבל כאמור, תראי, מה שחשוב לציין עוד זה שהחלטות
קריטיות אמורות להתקבל בקונצנזוס, וכיום לא קיים כזה קונצנזוס, בעיקר הודות לידידתנו הטובה מאוד הונגריה, שכבר הרבה מאוד זמן בולה הרבה מאוד החלטות אנטי-ישראליות, אבל גם אוסטריה הצטרפה הפעם, צ'כיה גם כן בדרך כלל... צריך לצדק. להגיד גם שישראל עכשיו מתחילה לייצא גז גם לאירופה, אנחנו הולכים לייצא המון גז לאירופה, ואני חושבת שאתה יודע, עם כל הרצון שלהם לחרם, בסוף יש פה עניינים כלכליים מהותיים, שגם הם הולכים להפסיד עם זה, ואגב, זה בדיוק מה שהבינו מדינות ערב, שהאינטרס הכלכלי עם ישראל, לא עם הפלסטינים. ועדיין לא לזלזל ביכולת של האיחוד האירופי להתעלם מהמציאות ולהתמכר לאובססיה האנטי-ישראלית שלו, שאגב, מעודדת על ידי גורמי שמאל קיצוני ישראלים. וזה שאנחנו... הנקודה החשובה באמת, וטוב שציינת, גורמי שמאל באמת, פוסט-ציונים צריך להגיד, שמאל רדיקלי בישראל, כל הזמן אנטי... מזינים... אנטי... ולא פוסט... אם זה אנטי-ציונים. אנטי-ציונים, כל הזמן מזינים את הדבר הזה, כל הזמן תורמים לאמריק, סליחה, לאירופאים את השיח הזה, ולצערנו, כמעט לא שומעים את זה בישראל, אבל הם כל הזמן מושכים בכיוון הזה. אלדד בק, ישראל היום, כתב ישראל היום בגרמניה ובאירופה. תודה רבה. כל טוב. אנחנו עם אריאל קנדל, שלום. שלום. מנכ"ל עמותת... קהליטה. קהליטה. יפה, מה? בסוף אני אצליח. ברור. תספר לנו מה קורה, דיברנו עכשיו עם אלדד בק, באמת על מה שקורה באירופה, אבל באופן כללי יהדות התפוצות נפגעה מהקורונה, וגם לא מעט אנטישמיות, סיפורים אנטישמיים, עלילות אנטישמיות שמייחסים ליהודים באשר לקורונה. כן, גם קורונה, גם אנטישמיות, וגם מה שדיברתם עכשיו, הייתם הקודם, הסיפור הזה של האנטי-ישראליות, היום אנטי-ישראליות זה אנטישמיות נשמע, זה אותו דבר. וזה סיפור מדהים הסיפור הזה, הרי יש תחלואה מאוד מאוד גדולה בצרפת בכלל וגם בארצות הברית. מדובר בצרפת עד כמעט 2,000 מתים. 2,000 מתים מהקהילה היהודית, שזה משהו מדהים, כאילו בישראל זה 250 או 260, זה פי 10 יותר גדול בצרפת. כן. והבוקר אנחנו שומעים מהפרוזדורים של הכנסת שיש איזו כוונה למזג, לבטא לא ברור את הוועדת של העלייה והקליטה. אז מדינת ישראל צריכה להחליט פעם אחת ולתמיד, זה כן חשוב או לא חשוב, זה כן נמצא בקו היסוד, זה מאוד נחמד, יש ממשלה חדשה, אבל מצד שני אי אפשר לבוא ולהגיד שהמצב בתפוצות הוא כל כך קשה, שיש כל כך הרבה אנשים בגלל אנטישמיות, בגלל קורונה, לכת ידי גם זה מתחבר, בצרפת, זה ממש הכל מתחבר. מתחבר, וגם לכת ידי מה יהיה בעוד שנתיים בצרפת, גברת מרין לופן יכולה גם לעלות לשלטון. אז יש גל אחד וגל שני וגל שלישי, ואנשים מתעניינים ורוצים לבוא לישראל. אגב, עכשיו שערים של מדינת ישראל הם גם סגורים ליהודים שרוצים בכלל לבקר פה. ואנחנו אומרים להם, תשמעו חברים, זה נחמד, אם תרצו לבוא, תבואו, אבל אין באמת כוונה... להכין סוג של תוכנית לכם מצד אחד. רגע, זה חשוב. וגם בכנסת אומרים, ועדת העלייה והקליטה אולי בכלל לא חשובה וצריך לבטל את זה. אז אנחנו פשוט נדהמים לשמוע... לבטל את ועדת ה... למזג, לבטל, לא ברור. אבל אם זה למזג... כי יכול להיות, אתה יודע, לפעמים משנים שם, אבל זה חשוב. השערים כרגע הסגורים... יש בכנסת ועדה לעלייה, קליטה וחוצות. אז גם אם מכניסים את זה עם משהו בכלל לא קשור, אז זה אומר את הכל. כאילו בסוף, ירין מיילים, אתה צריך לדעת מה אתה רוצה בחיים. נכון. ונכנסה עכשיו ממשלה חדשה, שרים חדשים, שרה חדשה למשרד העלייה והקליטה, שרה חדשה למשרד התפוצות. יש הרבה הרבה מאוד מה לעשות. היהודים האלה בתפוצות ששנים מאוד תמכו במדינת ישראל, אומרים עכשיו, אולי אנחנו רוצים לבוא ישראל, 100,000 יהודים רוצים לבוא. אז מה, השערים סגורים? זה חשוב, השערים סגורים? עכשיו שערים סגורים, אז אולי, אוקיי, ייפתחו בעוד חודש, אבל זה לא הסיפור, אתה צריך גם תוכנית. הרי אנשים צריכים, אתה צריך לדבר איתם על תעסוקה ועל דיור, לא לתת עכשיו דירות לכולם, זה לא הסיפור. נכון. אבל אם אנשים רוצים לבוא לישראל, צריך להכין אותם, צריך להגיד, אוקיי, בתעסוקה זה יהיה ככה, בדיור זה יהיה ככה, בחינוך ילדים זה יהיה ככה, לא להגיד להם, תבוא לישראל, יהיה בסדר. זה לא הסיפור, עכשיו אנשים רוצים לבוא, יש פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה למדינת ישראל להביא עולים שגם יישארו פה, וזה גם השינוי הגדול. יכול להיות שיבוא עכשיו גל עלייה שאנשים שלא ייקחו את כל ההטבות של מדינת ישראל ואת הסל קליטה ויחזרו חזרה לתפוצות כמו אולי שקרה בשנים האחרונות. כן. יש עכשיו קהילות שרוצות לבוא לישראל ולהיות פה. וגם כל המחקרים הכלכליים על העליות האלה, זה רק יהיה טוב למדינת ישראל. על כל שקל שמדינת ישראל משקיעה בעליות האלה, זה 15 שקלים תוך 10 שנים חזרה לקופה של מדינת ישראל. עכשיו, אם רוצים אותם, אז כמו כל ביזנס, אתה צריך להשקיע. לחלוטין. תקבל פירות. אם לא תשקיע,
לא תקבל, ולכן אנחנו מאוד מאוד מצפים גם מהכנסת וגם מהממשלה החדשה והמסרים החדשים והמסרות החדשות להרים תוכניות ולהגיד ליהודים, תבואו לפה ותשארו פה. חשוב מאוד, והלוואי שכמה שיותר יהודים יעלו ארצה. כן, אריאל קנדל, מנכ"ל עמותת קהליטה, תודה שהיית איתנו כאן באופן. ותודה לכם ולכן שצפיתם אחרינו, ריקלין ושוט, עם שמעון ריקלין הגדול, תישארו עמנו, ותודה לכם, ערב טוב.